אני חושב שאני משקיע המון בילד. שנייה רגע, אל תתערבי. אני, הדוגמה, כן? השבוע ליואבי היה מבחן מאוד מאוד חשוב בהיסטוריה. עכשיו, זה המון חומר, וליואבי אין זיכרון טוב. אז אני קראתי פעם שהמוח שלנו מגיע לשיא החדות שלו ברגעים של מתח וחרדה. מעניין. אז אני לקחתי את זה ועשיתי מעשה. כן, בבקשה. לא יודע, לא יודע. חושבים בינתיים, שנייה. קח את השוקולד, בוא נברח מפה. לקחת? יאללה, סע. סע, מהר, מהר, נו! סע, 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 סע! מהר, מהר, מהר! תקשיב טוב, העלייה הראשונה הייתה ב-1881. מרבית העולים הגיעו מפולין ורוסיה. ההתיישבות בעיקר הייתה חקלאית. סע, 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 סע! הולך, מה זה?